לימור, מה קורה? בסדר, מה איתך? וואו, פשוט וואו. וואו מתאר את ההרגשה אחרי שעברי נלחם עליך? תראי, הרבה זמן לא נלחמו בשבילי, סתם. עברי הביא פה ברקה, באמת. עברי נתן פה פייט של החיים שלו בשביל להציל אותי, ואני באמת לא יודע איך זה הגיע למצב הזה. אני ממש מקווה שאני אצליח להסביר לשלושת המוסקטרים למה הם מפספסים משהו. איך אתה מסביר את זה? חייב להסביר לי את זה. אני באמת לא יודע, אני לא יודע. כאילו, באתי, נתתי את הביצוע שלי, נתתי את מה שאני חושב לנכון, מה שעבדנו עליו, מה שאני עבדתי עליו. איך באמת הביצוע שלך היה? איך אתה מרגיש עם הביצוע? אני מרגיש מעולה. כאילו, אני חושב שכן, היה בסדר, לא? שמעת? Love of my life, you hurt me. אני ציפיתי שזה יהיה כן, לא, מעולה, אחלה, טוב, ביי, עבר, או שלא, כאילו לא, אני לא כזה מפרוצת ביטחון עצמי, אבל... לא? למה רואים? זה נראה כזה שאתה מסתכל במראה בין 17 ל-25 פעמים ביום. לא, לא, אז לא, ממש לא, אני ביישן בדרך כלל, פשוט על הבמה זה קצת אחרת. אנחנו מחפשים אנשים שנעמדים על הבמה, נראים כמו שהבחור הזה נראה, והבנות מגיבות כמו שהבנות מגיבות. מה היה שם? אתה חושב שזה רק הכל, או שזה גם הלוק שלך שאי אפשר לפספס? אם כן, אני מצטער, עברי, אני לא בקטע, אבל תודה, זה פשוט היה מדהים. יכול להיות שהוא זיהה את האקס פקטור אצלי, כן, זה יכול להיות מאוד. אתם באמת לא כאילו, לא תביאו אותו לתוכנית כאילו? קהל תמך, זה היה מדהים עוד כאלה. קהל צעק, הקהל נבח כמעט כמו שאתה נבחת. אאוץ', אאוץ', אאוץ'. אתה מאמין שיש לך את האקס פקטור? אם לא הייתי מאמין, לא הייתי בא לכאן. גולשי אקס פקטור ישראל, אם אתם רוצים לצפות בקטעי וידאו נוספים, לחצו ממש כאן למטה.